בדרך כלל שפותחים בהתוועדות י"ב בתמוז, אז מספרים את סיפור המאסר, ואנחנו גם ניגע בנקודות הללו, אבל לפני זה אני רוצה להביא את הרקע לכל העניינים, כל מיני דברים היסטוריים שאנשים פחות מכירים, סיפורי מופת שחלקם אף קרו בקהילתי בפתח תקווה לאנשים שהם צאצאים של אנשים גדולים. לרבי הרייץ היה זוג חסידים בשם רבי שמחה גורודצקי ורב איצ'ה דרמטמין, שהוא היה, איך אומרים, חצי חסיד, חצי רבי, חצי איש אלוקים מה שנקרא. עכשיו, הם, הרבי הרייץ שלח אותם לגייס כספים בתקופות הקשות ברוסיה. ומה שקרה זה שרב איצ'ה דרמטמין, התפקיד שלו היה לחזור מאמר חסידות, הוא היה מגיע למקום, היה מתחיל לדבר, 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 וכיוון שהוא היה בן אדם מאוד מאוד רוחני, אז שהוא היה מסיים את המאמר הארוך שלו בעל פה, אז לא היה כבר מי לאסוף כסף, למה אנשים הלכו לאכול ארוחת ערב, למה הם שרו אחרי מיירים. אז שמחה גורודצקי, שהוא תפקידו היה לאסוף את הכסף, התלונן. הוא אמר, מה זה הדבר הזה? אין למי לאסוף, ככה אי אפשר להביא כספים לילדים. והוא אמר לו, שמחה גורודצקי, ככה אנחנו לא נמשיך. מהיום מחליפים תפקידים. אני אומר חסידות, אתה אוסף את הכסף. בסדר, כך היה, והייתה הצלחה גדולה. שמחה גורודצקי, חסיד גדול, אומר מאמר חסידות, בקצרה, בטעם, נגמר המאמר, בוחר מאמרים קצרים, ורבית שעובר ואוסף את הכסף, וזה היה, איך אומרים, צוות לעניין. הגיעו לרבי הרייץ, ותדעו שהיחס בין החסידים של אז לרבי הרייץ שונה בתכלית מאשר החסידים של היום לרבי. הרבי הרייץ היה קורא לחסידים שלו ידידינו, מכרינו, היה מדבר איתם יותר בפתיחות, פחות היה דיסטנס. אם תשמעו מהסיפור הזה, רב שמחה גורודצקי נכנס לרבי הרייץ ואומר לו, רבינו, תשמע איזה טריק עשיתי, איזה מה, החלפתי עם רב איצ'ה תפקיד, וברוך השם הנה הכסף. הצלחנו סוף סוף לגייס כסף, כי כשהוא אומר מאמרי חסידות, אין ממי לבקש בסופו של דבר. אז אמרתי לו, אני אגיד, ואני אומר מאמר, רב איצ'ה עושה, וברוך השם, הקופה שמנה. הרבי הרייץ, ככה רב שמחה גורודצקי מספר, הפנים שלו נהיו רציניות. הוא אומר, אתה לא תפקידך להגיד מאמר חסידות, זה תפקיד של רב איצ'ה, הוא בן אדם רוחני, אתה צריך לאסוף את הכסף. אז רב שמחה אומר לו, מה זאת אומרת אדם רוחני? אדם, מה, אנחנו לא אנשים רוחנים? כל מי שנמצא פה היום לא בן אדם רוחני, לא מתפלל ערבית, לא מניח תפילין, לא מפרישה חלה, לא מדליקה נרות, מה זה אדם רוחני? כולם, כל היהודים זה אנשים רוחניים, ככה רב שמחה גורודצקי אמר לרבי הרייץ. הרבי הרייץ אמר לו, אתה רואה, תסתכל פה בקיר. מה אתה רואה פה בקיר? הוא אמר לו, אני לא רואה כלום, רואה קיר. הוא אומר לו, זה בגלל שאתה לא בן אדם רוחני. תדע לך שאם רב איצ'ה דרמטמין היה פה והיה מסתכל על הקיר, הוא היה רואה אור גדול. מאיפה האור הגדול הזה? אז הסבא של רב יואל קאט, רפאל קאט, לומד עם הבן שלו, טניה, כאשר אין להם אוכל מה לאכול, מתוך רעב הם לומדים, בקביעות, בחברותה שלהם, הם לא מבטרים עליה למרות שאין מה לאכול, זה עושה אור מאוד מאוד גדול. וכיוון שאתה לא רואה את האור הזה, אז אתה, איך שנקרא, אתה לא בן אדם ממש נקרא כמו דריצ'ר דרמטמין, שהוא היה רואה את האור הזה. ופה אנחנו רואים את הסיפור הזה, הוא מבוא, לאולי אחד הניגונים שהרבי הרייץ הכי אהב. אתם יודעים איזה ניגון הוא הכי אהב? מה הניגון שמיוחס לרבי הרייץ? ניגון הבינוני, מצוין. ניגון הבינוני, כתב אותו רבי אהרון מחריטונוב, והוא כיוון את זה לדעת גדולים. הרבי הרייץ אמר שזה כנגד מדרגת הבינוני שבספר התניא. עכשיו בסיפור הזה יש את כל הדרגות, שימו לב, יש רב איצ'ה דרמטמין שהוא רואה את האור האלוקי הגדול, הוא צדיק, הוא צדיק, הוא גם חסיד, אבל חסיד שהוא צדיק. לעומתו, רוב האנשים, מה שהרבי הרייץ אמר לו, אתה לא בן אדם רוחני, זה לא התכוון, הוא לא התכוון שמפסיק קורלקסי, תכף נשמע את הסיפורי מסירות נפש שלו, שאין ברוחניות.
הוא התכוון, אתה יש לך תכלית אחרת, אתה צריך לאסוף את הכסף, אתה צריך לברר את הניצוצות בעולם בצורה שונה. הרי נשמה שיורדת לעולם, מה משביעים אותו? לפני שהוא בא, יודעות? מה משביעים? תהיה צדיק ואל תהיה רשע. אז אם משביעים שאנחנו נהיה צדיקים, למה להמשיך הלאה ולהשביע שאנחנו לא נהיה רשעים? הרי בכלל מתי מנה? אם אני צדיק, אז אני ברור שאני לא רשע. אז למה משביעים אותו תהיה צדיק ואל תהיה רשע? אז בעל התניא מסביר שלמרות שבן אדם יורד פה לעולם, והשאיפה היא באמת שהוא יהיה צדיק, אבל הסיכוי שלו להיות צדיק הוא קלוש ביותר, מה שנקרא לא ריאלי. ולכן ממשיכים בשבועה, השבועה מכירה בזה ואומרת לו, על כל פנים אל תהיה רשע. אז מה נשאר לך להיות? אם צדיק אתה לא יכול להיות ורשע אתה לא יכול להיות, אז מה אתה חייב להיות? בין צדיק לרשע אתה חייב להיות בינו. אתה חייב ללמוד תניא. יש לכם פה שיעור תניא? קבוע כל... אתה חייב ללמוד תניא כדי לדעת מה אתה צריך להיות. כי אתה, אם משביעים אותך, תהיה צדיק, אתה לא יכול. כי אומרים לך, אל תהיה רשע, אם אתה לא שם ואתה לא שם, זה האדמו"ר הזקן מסביר את התפקיד של כל אחד. ובסיפור הזה רואים שני חסידים, שאחד באמת הוא מחזיק במדרגת צדיק, שעכשיו מהסיפור הזה גם מבינים מה זה צדיק. צדיק זה אדם שרואה התאבות מעין ליש, רואה אורות, רואה המשכות אלוקות. זה לא בליגה שלנו, זה בכלל לא במגרש שלנו. ואילו התפקיד שלנו זה דווקא לעבוד פה, אנחנו נמשכים אל החומר. צדיק מואס בחומר. צדיק, כאשר בא לו אוכל, אז הוא כמו הלל הזקן, הוא אומר, אני הולך לגמול חסד עם העלובה. זה ככה צדיק הוא מדבר. הוא לא רוצה לאכול. אין לו תאוות של שום דבר, לא ממון, לא נשים, לא אכילה, לא שתייה, כלום. שום דבר לא מעניין את הצדיק, רק לעבוד את השם. לעומת זאת, רוב האנשים, כל אחד עם השק, עם השק התמודדויות שלו, כל אחד נמשך לחומר, וזה התפקיד שלו.